הליצנים שאנחנו אוהבים, מאת סיגל מגן. אני אוהב מאוד, אמר נמרוד, ליצן עם כובע ורוד ולחיים בצבע אדום. ואני אוהב, אמר תום, ליצן עם שיער כתום וגלימה בצבע תכלת. ואני אוהבת, אמרה איילת, ליצן עם בגד ירוק, שאוהב לצחוק מבוקר עד ערב, וגורב גרב אחד ירוק, וגרב אחד סגול. ואני אוהבת, אמרה הילה, את כל הליצנים כולם, כי הם מביאים שמחה לעולם. ואילו ליצנים אתם אוהבים?